לא נצטרך להרים את הכל. כל רגוע, כל שקט. בוקר, חבוק את השמיים. שימו לב להבדל, השינוי, כעת הרגל ריקה, עקב, מסתובב. רגל ריקה. שאיפה כששולחים את היד החוצה, הרפיה, שאיפה, מלוא הריאות ולשחרר. אני פותח עוד קצת יותר לאחור, לוקח את הזרוע, את היד, את הכתף, את מפרק הירך, אחורה. פעם אחרונה. קרוב. Thank you.
שימו לב איפה אני יושב, על הרגל הזאת. באחריותכם לשאוף ולנשוף. לשאוף ולנשוף. Inhale out. Exhale, gathering chi. Okay. סרגל התאי צ'י, the tai chi ruler. מי אנחנו מסובבים? לאצטרובל? לא ולא. אני לא עושה תנועות לאצטרובל. עושה תנועות לדנטיין שלי. לבייבי פה. Rock the baby. כן? Reverse, roll back. איזה שקט, אני שומע את השקט הפנימי שלכם. איזה יופי. שלוות עולם. Inhale up, exhale down. Inhale up, exhale down. מה אני עושה? איזה תרגיל? תרגיל הגל, צודקים. תרגיל הגל. יפה מאוד, צד שני. אקסהל דאון. אינהל אפ. היד הזאת פה, counter balancing. היד הזאת מחזיקה אותנו על הקרקע, יציבים. אוקיי, די עם האצטרובל. הסייד שלו להבוקר. תודה לו.
כדור. כדור, קוטב צפוני, מעל הראש. אחרי האוזן. להביט ביד העולה ולהבחין עם המשקפת שלנו באנרגיה שחודרת אל הגוף, מפלחת דרך הכתפיים, גב אחורי, גב, טוב, גב זה תמיד אחורי, ויורדת מכאן, בקיצור מכאן, יורדת עם היד הזאת דרך השכמה לגב, לגב תחתון התכוונתי, ויוצאת מכאן החוצה, יוצאת שוב. נכון, היציאה של היד פה היא בעצם יציאה של ה-floating rib. חזרה, יציאה, כל העסק עובד, אבל תביטו ביד העולה ותבחינו באנרגיה מפלחת את המעברים שלה בגוף, את המרידיאנים, פותחת תעלות אנרגיה, מים זורמים. שובלים שובלים של אנרגיה נכנסים לתוך הגוף, לא להביט בי, לא להביט במסך, להביט בכף היד העולה שלכם, רק בכף היד העולה, ואז נדלקת לכם המשקפת הפנימית ל-inner landscape, לאנרגיה הפנימית, תנו לה צבע ותראו איזה יופי היא זורמת, צ'ה, צ'ה, תצבעו אותה בצבע נעים, כל אחד ואחת לבחירתו, מפלטת הצבעים, הפלטה האינסופית. 16 מיליון גוונים בחרו לכם את הגוון של האנרגיה הפנימית שלכם ותריצו. צ'ה, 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 צ'ה. אני מאיץ קצב, צ'ה, צ'ה. עדיין מסתכל על היד העולה, עדיין מביט ביד העולה. צ'ה, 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 צ'ה. מעט, מעט. מעט, מרים את היד יותר גבוה, יותר גבוה, יותר גבוה, יותר גבוה, צ'ה, צ'ה, והנה חתירת גב, צ'ה, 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 יופי, כף רגל ריקה ממשקל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, צד שני, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. נעמוד על הרגל הזאת, זאת ריקה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. צד שני, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. ברכיים, נגלוש. אחת, שתיים, לשבת עם הידיים על הברכיים, להצמיד את הידיים אחת לשנייה ואת הברכיים אחת לשנייה, ככה כל הרביעייה צמודה, שתי כפות ידיים, שתי ברכיים, נוזל סינוביאלי משתחרר תוך הברך, משמן ומגרז, הגריז הפנימי של הברך, תענוג, יופי, צד שני, וואן, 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 עולים למפרקי הירך. סיבובים גדולים. צד שני, הוסו. בוקר טוב, בוקר טוב, יש עוד מצטרפים, איזה יופי. כל המתעוררים המאוחרים. Welcome on board. ברוכים הבאים. צ'יגונג על הבוקר, טאי צ'יגונג. זה צ'יגונג, אבל תכף נעבור לטאי צ'יגונג. יודעים מה ההבדל? רבים שואלים אותי, מה ההבדל בין טאי צ'י לצ'יגונג?
למעשה זאת שאלה מתבקשת, כי השם טייצ'יגונג הוא מונח שלי. זה חטא גדול לסיני. צ'יגונג בכלל כותבים עם QI, כמו שהצ'י בספר שלי, צ'י, QI, וטייצ'יגונג זה בא מהמילה טייצ'י, ששם זה CHI. הבדל גדול במשמעות שלו. צ'י, QI, זה אנרגיה פנימית, מה שזורם, מה שבא מהאדמה, מה שיוצא החוצה מהידיים. זה צ'י. צ'י גונג זה עבודת צ'י. זה צ'י וורקאוט, אנרגי וורקאוט. עבודת אנרגיה פנימית, צ'י גונג. טאי צ'י, במשמעות שלה, זה גרנד אלטימייט. אבל גרנד אלטימייט, הנשגב העליון של מה? הנשגב העליון של התחושה של השלווה העילאית. אחרי שהם המציאו את את הקונג פו ואת הקראטה ואת הג'יו ג'יצו ואת הנינג'יצו ואת כל השיטות האחרות, הם גילו שבתאי צ'י יש ברכה של שלווה עילאית, אבל עדיין היא אומנות לחימה. כלומר, בתאי צ'י, גם אם אני אעשה ענפה לבנה פורסת כנף, שעושים אותה פעם אחת בפורם, בכל הפורם של היאנגסטיין, ממשיכים הלאה, אנחנו לקחנו אותה פה, Life in Motion, נותן קרדיט לברנד, Life in Motion, ונחזרנו אותה. ברגע שלקחנו את התנועה מהתאי צ'י, שלה יש משמעות של הגנה על הראש, ופה אנחנו בעצם בולמים ביתה שבאה אל אזור צ'א. אז כל תנועה יש לה אפליקציה של הגנה והתקפה. לצ'יגונג אין הגנות והתקפות, זה אנרגיה. אבל אם לקחנו תנועה מהטאי צ'י, energy pattern from tai chi, and we're doing it repetitively, ועושים את זה באופן מחזורי, הפכנו את הטאי צ'י לצ'י קונג. ומכאן שהמוח הישראלי ממציא לנו פטנטים, למה שלא יהיה טאי צ'י קונג? זאת דוגמה אחת. דוגמה נוספת היא הקלאוד הנדס. קלאוד הנדס בפורם עושים אותו 4 פעמים, באים אליו מכאן. לא נעשה את זה. אחרי שעשינו פה את הסינגל וויפ, הצלפת שוט בודד, טאי צ'י, כן? עושים אותו עם 4 צעדים לשמאל. אין לי כאן מקום בפריים, אני אצא מהפריים, אז אני אתחיל את זה פה. 4 צעדים לשמאל, 1, צעדים קטנים, 2, שולחים את הרגל יותר רחוק כמובן, 3, פה אני כבר יוצא תכף מהפריים במצלמה הקטנה. בקיצור, עושים את זה 4 פעמים וחוזרים לסינגל וויפ. גם לזה יש משמעות של הגנה התקפה. זה בלימה של אגרוף שבא לכיוון שלי מכאן, וזה אגרוף שבא מכאן. במהירות זה יוצא ברוס לי, פא פא, פא פא, פא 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 פא. אבל אנחנו לא בברוס לי, ואנחנו לא במרשל ארט, אנחנו בצ'יגונג. אז לקחנו את התנועה, שהיא בעצם תנועת קונג פו שהעטו אותה לטאי צ'י, סלו מושן, ואנחנו חוזרים עליה כי היא כל כך נעימה, והיא כזאת מזרימה, היא מייצרת יופי של טורבינות אנרגטיות, והנה השלווה העילאית. למה לעשות אותה ולרוץ הלאה, ללכת מכות עם האוויר? אנחנו עשינו מהטאי צ'י, צ'י גונג. הנה לנו טאי צ'י גונג, תנועה מחזורית שמקורה בטאי צ'י, והפכנו אותה לעבודה פנימית, עבודת אנרגיה פנימית. Inner Energy Workout. יש? תמה רושמת שתהיה בריאה. תמה, תתאמני, הכל יישאר לך בזיכרון, האמיני לי. הכל יישאר בזיכרון. עכשיו צריך להזרים את האנרגיה. ספרים יש הרבה, אבל היא לא תזרום מקריאת ספרים בלבד. צריך לקרוא ולתרגל. צ'יגונג זה תרגול. אני פגשתי את זה בשנת 1982-3, את התרגול הזה, וירקי טוב, ומאז בחרתי בזה כדרך חיים.
אני מבין שאתם פה איתי הבוקר, לפחות באופן זמני, החלטתם לאמץ את זה כדרך חיים. הוא מומלץ לדבוק, מומלץ לדבוק. זה עושה רק טוב. אני היום בן 58, ואתם תישארו עם יכולות של תנועה וטווח תנועה ומפרקים בריאים ואיברים פנימיים בריאים, יכולת נשימתית מצוינת, אם רק תתמידו, אם רק תתמידו. ההתמדה, perseverance, איזה כוח יש לה, איזה כוח. כשהתחלתי הייתי בן 21, 20, 21, עוד בתקופת הצבא, לא תיארתי לעצמי שבגיל 58 אני אעמוד בגינה והראה טאי צ'י גונג. אבל כן הרגשתי שאת זה אני לא עוזב, זה עושה לי טוב, זה עושה לי טוב. בואו נמשיך. אנחנו נמשיך עם הדרקון, אותו דרקון שמסמל alteration of consciousness, שינוי תודעתי באיך שאנחנו זזים. למה? כי אנחנו רגילים כאן שעמוד השדרה שלנו ישר ויודע להסתובב ימינה שמאלה, ובא הדרקון ומתחיל להניע את עמוד השדרה שלנו בתנועות פיתול. הוא דו, לא דו, הוא צולל, צולל אל המעמקים. דרקון צולל למעמקים. צ'ה, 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 ושה, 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 והוא עולה למעלה. יורד כדי לעלות למעלה. דוהר במרחב. כל אחד והנחתו. מכירים את הביטוי הנחת רווחה? הנחת רווחה. לא תהנחו, לא תתרווחו. אני משדל אתכם לענף. כמה טוב לענך. תוקבץ'. לאחוז כדור מעל הברך הזאת, אני הופך אותו והנה הוא מעל הברך הזאת. בזמן שעשיתי את ההיפוך הזה ועברתי מכאן לשם, עמוד השדרה, שימו לב, rotating this way, sinking down, rotating and sinking down, מה שאומר spiraling up, spiraling down. הפיתול של עמוד השדרה מעורר את הנוזלים בגוף. הרי עמוד, עמוד כשמו כן הוא, כל יתר הרקמות סביבו רכות יותר, הוא והעצמות, כן? כל השלד מסתובב
העמוד המרכזי והשלד, וזה אומר שכל האיברים הפנימיים, כל הרקמות, כל הנוזלים, כל התאים בגוף, מתחילים להבחין בספיירלינג דאון. יש מצב שתוציאו את הפקק מהאמבטיה והמים לא יבחינו שיש שם חור קטן שצריך להסתלסל דרכו? יישארו עומדים ככה? טוב, אם יש סתימה. אבל אנחנו לא רוצים סתימה! אנחנו רוצים לפתוח את הסתימות! בשביל זה אנחנו כאן! פומפה! צ'ה! פה! צ'ה! פה! צ'ה! פה! צ'ה! פה! צ'ה! פה! צ'ה! אוקיי, די להתפרע. חוזרים ל... אריה משחק עם כדור, האנרגיה הזאת תסדיר את ה-Vertical Energy Pattern שלנו. האנרגיה האנכית. צ'ה, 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 צ'ה. שוב מביט ביד העולה. לא רוצה להסתכל על המסך. אל תביטו בי, אל תביטו במסך. תביטו ביד העולה. צ'ה, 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 צ'ה. תראו איזה זרימה יפה. יפה וחלקה, כל אחד לפי הקצב שלו, ונמשיך. מי חברו להם יחדיו? בלתי אם נועדו, זה המרפק והברך. ביחד, סינק דאון. מרפק עולה, לוקח איתו את הברך. Open your hip joint. שא. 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 תראו, נהיה מקום פתאום בתוך המפרק הזה לשבת ולעשות את הגל. הגל... בוחן מחדש כמה עמוק אני יכול לשקוע, או אתם כמה יכולים אתם לשקוע לרצפת האגן שלכם. להעמיק את הקווה. קווה, ה-energy reservoir, זה ה-chi reservoir. אז אנחנו רוצים להעמיק אותו. עשה! צ'ה! צ'ה! צד שני, the body moves as one. שא! שא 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 יותר קטן כמו לסובב חבל בהפסקה בבית ספר רק שפה מסובבים סובבים קטנים אבל זה לא היד זה לא חבל של טומטומים זה חבל פנימי שא שא פה בפנים את התנועתיות שימו לב לקדימה אחורה קדימה אחורה אני עושה פה עיגול בסך הכל מעגל אבל המעגל הזה ברגע שאני לוקח קדימה הוא נהיה אליפטי הוא נהיה אליפטי כמו מלון גדול כזה אליפסה שעה אני שם את היד פה כדי להרגיש האם הדנטיין משתתף? האם לא רק שהוא משתתף? אני נותן לו קונטרול. אני מוציא את התנועה מכאן. כמו שבשוט, אתם מצליפים בשוט, אתם לא אוחזים בחבל של השוט. אתם אוחזים בידית שלו, נכון? ידית השוט גורמת להצלפה. אז זה הידית של השוט הופך להיות, זה הדנטיין. אדם תיאן, הוא הידית של השוט. זה שווה לרשום דווקא, תמה. הידית של השוט, אבל קודם להרגיש, קודם להרגיש. אם לא הרגשתם, אל תרשמו. אדם תיאן, כמו הידית של השוט. אוקיי, יד שנייה, נסגור כפתור. הכפתורים הסינים האלה נפתחים. לא, דווקא. אוקיי, החלפתי רגל. אני מצייר לי פה את המעגל הזה שעשינו ביד השנייה ואני מתחיל להטיס אותו קדימה ואחורה שא, שא. עכשיו, אם הייתי בטאי צ'י אז הייתה הגנה בפני אגרוף שבא מכאן והייתי בא אליי ואני צריך לבלום אותו או אם אני עושה את זה ביד הזאת אני צריך לבלום אותו אבל אין כאן טאי צ'י, יש כאן צ'יגונג.
רגע, צריך לסדר להם את המסך, להמשיך לעבוד בבית על התנועה, ופה מבקשים לשמוע אותי. אז הנה unmuted, והנה spotlight video, והנה participants. היי ענת, ומיוט אול, יס, וממשיכים. מה לעשות, הזום הזה יש לו נפילות, ונתן נכון הקו פה, כי אנחנו באיזה וי-פיי. אז איפה היינו? היינו פה. אמרנו שבטייצ'י היה לזה איזשהו אפליקציה של הגנה, לפני משהו שבא לתקוף אותי. אבל בצ'יקונג יש לזה מנוע. ג'ווינקטס, צ'ה, צ'ה. אני רוצה לחבר בין אדן טיין, לחבר בין אדן טיין ליד. שוב פעם, סורי. מה קורה לזום? זום, מה איתך? יופי, חזרנו, הזום עושה לנו קטעים הבוקר, מה לעשות? זה 30 שניות, אם הוא נעלם, תמשיכו לעבוד עד שהוא מופיע שוב, אוקיי? אוקיי, אז הבנו את העניין הזה שזה לא טייצ'י, זה צ'יגונג כדי לחבר קונקשן בין אדן טיין ליד, לתנועה, לשובל האנרגטי שנמצא פה בחוץ. הבנו שזה בא.